יש לי פה הרוגים. 1, 2, 3, 4. יש בפנים. אוי ואבוי. אם יש פה מישהו עם סימן חיים, שייתן לנו סימן חיים. מישהו, בבקשה. מישהו יכול לענות? היה חשוב לנו להתחיל באיזשהו סבב של מה אתם הייתם רוצים לקבל, איך הייתם רוצים לצאת מכאן, וכולם מוזמנים בעצם לחלוק. אני עדן. הגעתי בעיקר גם לראות שכל מה שאני עוברת, יש איתי עוד אנשים שחולקים את זה ושזה לא חריג. וזהו, תודה שאתם פה. ברוך. ומאז האירוע, היה לי פשוט תחושה של מוות, שאני עדיין שם. לא יודע, זה כאילו קשה לי עוד לדבר על זה ולהביא את זה. מה שהביא אותי לכאן, שכל מי שהיה פה במסיבה פגש את הרוע בעוצמות הכי מטורפות שלו. והטוב הזה, שעכשיו אנחנו זוכים לקבל מכם, הוא כאילו מוכיח בדיוק ההפך, שבאמת כאילו עם כמות הרוע שפגשנו, יש גם כל כך הרבה טוב בעולם, ויש כל כך הרבה אנשים טובים שמוכנים עכשיו לחבק, ואם נשתמש באמת במילה הזאת, לרפא את הנפש, כי זה באמת ככה מרגיש. כשחזרנו הביתה אחרי כל היום הזה, אנחנו המשכנו לקבל טילים כל הזמן, והזעקות והטראומה בעצם לא נגמרת. חוזר אליך בפלאשים. כן, כן. אני קובי. אני ניצלתי, ומי שבא איתי למסיבה לא ניצל. עשית מסע מטורף מאילת עד לכאן הלילה. כן, כי הרגשתי שאני עדיין צריך. ייקח זמן עד שזה יצא מהראש, כן. הגענו ביום שישי, בסביבות 12 בלילה. נכנסים, בידוק, מלא ביטחון, הבטחה, שוטרים, וגם המון. דיברנו על זה גם כשנכנסנו, וואו, כמה משטרה, כמה אנשים. מתמקמים, שמים את האוהל, כיסאות, אורות כזה לאווירה. יש לציין שהמסיבה הייתה ממש כיפית. כאילו, ההפקה הייתה מטורפת, הבמה והצליות היו נראות מדהים, ואנשים כל כך יפים, והיה פשוט כיף ללכת שם. היה כיף להסתכל על הכל. זה היה אירוע ענק, לא ראיתי משהו כזה בארץ. כל המסיבה הסתובבתי שם, צילמתי, עברתי בין הבמות. היה מדהים. אתה במסיבה בלילה, ואתה לא רואה אף אחד. ופתאום כזה עולה השמש, ואתה רואה את הזריחה. ואתה רואה את הפרצופים של כולם מחייכים, ואתה רואה את הכל צבעוני, והכל פתאום נפתח, וכאילו, בשלב הכי יפה של המסיבה. השמש מתחילה לעלות. שזה השעה. השעה שכולם מחכים לה. שנינו כזה מסתכלים על השמיים, נהנים מהזריחה. הגענו בסביבות 6 ומשהו, בזריחה. הגענו לשער של הכניסה, אני ועוד 2. והיינו אמורים לפגוש שם עוד חברים בפנים. היה לנו איזה עיכוב קטן בכניסה. אחד נכנסה ואני נשארתי עם עוד מישהי בחוץ. לא עבר דקה מאז שהיא נכנסה, התחילו הטילים. אני אומרת לו, וואי, דוד, מה זה, כוכב נופל כאילו? והוא אומר לי,
שיר מהתגנובה אנחנו בדרום, זה עירותים, והוא לא הספיק אפילו להשלים את המשפט הזה, והתחיל מטח מטורף. יש גם את האביב הנצור. מוזיקה עדיין ממשיכה. אחרי איזה 20 שניות פתאום אני שומע עירות. אני שומע את זה במהומם, כי עדיין יש מוזיקה על פול ווליום. צבע אדום! צבע אדום! צבע אדום! הקהל מתבקש לצאת לשערי חירום. אנשים מתחילים להיות בפאניקה, לרוץ, לשכב, לברוח. תוך שניות פשוט אנשים מפרצים אליך החוצה. התחבאנו שם מתחת מכונית. אני נוי אביב, והסלקטורית בכניסה. ואז זה היה כזה רגיעה של דקה, דקה וחצי. נוי אביב, היא די הצילה אותי, אפשר להגיד את זה. היא אמרה לי פשוט ככה דברים, תלצד לכיוון האוטו שלי, והיא נכנסה ריגונית המוות, השם ייקום דמה. זה הסיבה היחידה שאני חי, כאילו. וכאילו, אפשר להגיד שזה דקה שאני חי, דקה שנייה יכלתי להיות בתוך המיגונית, ושרוף למוות גם. אז כאילו זה הרגע של החיים שלי, כאילו, כרגע. יצאנו מהשטח של המסיבה. נכנסנו לאוטו יחסית מהראשונים, נראה לי. אני נוהג באוטו של חבר, אף אחד שם לא יוכל לנהוג, הם היו במצב, אני לא לקחתי כלום. בשלב מסוים מכוניות לפנינו עוצרות. אנחנו תקועים בכביש, מיליון רכבים בצד הזה, מיליון רכבים בצד הזה, אף אחד לא יכול לצאת. אנשים מתחילים לדפוק פרסה באמצע הכביש. פותח את החלון, מנסה להבין, פתאום אני שומע צרור של יריות. אתה שומע את הצרורות? אתה שומע את היריות? דופק פרסה, נותן גז. מגיעים שוב בערך לאזור של המסיבה, אחרי כמה דקות נסיעה, ולכביש שם. שם כבר נוצר פקק. מישהו צעק מחבלים, ואז התחלנו לשמוע יריות. התחלנו פשוט לרוץ. יש פה מחבלים. כולם פה רצים. יורים עלינו, אחי, יורים עלינו. יורים עלינו. הגענו לאזור עם מלא עצים ושיחים. יוצאים לחילוץ. ופתאום, בשום מקום, סאונד של RPG עלינו, כאילו. ישר קמנו, התחלנו לרוץ. אני בשלב הזה, תוך כדי הריצה, אני מסתכלת אחורה, ואני רואה שתי דמויות עם נשקים, וקיבלתי התקף חרדה תוך כדי הריצה, וממש לא הצלחתי לנשום, והיה לי בלק רציני בראש, כאילו, פיזית לא הצלחתי לתפקד. איך אתה מחזיר אותה, כאילו? מה אתה אומר לה? בשנייה הראשונה אני כאילו פשוט כזה מחבק אותה, מלטף אותה. תנשמי, תנסי להסדר את הנשימה. העיקר, רק חייבים להמשיך לרוץ, אין לנו ברירה. בסוף הצלחתי לחזור לעצמי, לחזור לנשום כמו שצריך, וכאילו באמת גם נפלה הבנה באותו רגע שזה באמת הישרדות. נכנסנו לאיזה מחבוב, בערך 7 שעות התחבאנו בעץ הזה. כדורים שורקים לנו מעל הראש, כאילו, אתה שומע ממש את השריקה של הכדור, כאילו, אתה... פיצוצים בלי הפסקה, בלתי פוסק. בשלב מסוים גם התחלנו ממש לשמוע צעקות בערבית, ואתה מבין שאם אתה שומע אותם, כאילו, זה פה. וואי, זה לא אמיתי, זה לא אמיתי. פיצוצים פה כבר 3 שעות בלי הפסקה. התחיל מסע של משהו כמו איזה 4.5 שעות. הולכים פשוט בשדות, אנחנו על עשן שחור מכל כיוון שמסתכלים. כאילו, ממש רגע לפני שכבר באמת על סף כוחות, אנחנו
אנחנו מתחילים לראות ג'יפים של החבר'ה מהיישובים שמתחילים לעשות רונדלים, לוקחים אנשים שפצועים, יבשים, נכנסנו שנינו בבגאז' של הג'יפ. עם עוד 8 אנשים ברכב מקדימה, כאילו. אז פתאום מגיע איזה רכב אזרחי. אז גם חשדנו, לא רצינו לצאת, ובסוף יצאנו, ראינו איזה אזרח לובש מדי בית, קרועים עם דם עליהם. זה היה רגע הזוי, כאילו. סוכי קרב עפים מעלינו ויורים, כאילו, ואתה רואה אנשים שרועים על הרצפה, כאילו, זה מחזה כאילו לא נתפס. אתה רואה איזה חייל שוכב, מת על הרצפה. אנחנו באוטו ואנחנו רואים את זה, וזה שמסיע אותנו עושה מסכן, זרוק פה כבר 4 שעות שוכב. היינו כאילו... מהלך פה. לא האמנו, לא תיארנו לעצמנו. פרי ספיריט זה מרחב טיפולי שהם עובדים בדרך כלל עם נוער בסיכון. לאור המצב, הכל השתנה, וכמו רבים אחרים נקראנו לדגל לנסות לעשות טוב, לעזור, לחזור לשגרה, לבסס קהילה. רצינו לעשות משהו שהוא מתמשך, שהוא לא חד פעמי, שהוא לא יום אחד. לתת להם 3 ימים של חוויה קהילתית, של עשייה משותפת, שזה מה שאנחנו יודעים לעשות, להכין ביחד אוכל, לעשות פרויקטים, וגם לנסות לתת כלים, להתמודד עם זה יותר טוב בעתיד, שהטראומה לא תהפוך לפוסט-טראומה. המטרה שלנו בהתכנסות הזאת היא להציע לכם באמת את המרחב קצת לשחרר. כל מה שאתם מרגישים, אם זה הפרעות שינה, או מתח, או עצבנות, זיכרונות מאוד חזקים, הכל נורמלי, באמת. אין לי משהו להגיד. עברתם חוויה כל כך לא נורמלית, כל מה שאתם מרגישים מקובל. לדוגמה, אני הייתי אצל אחותי הגדולה בקריית אתא, והיה שם פיצוץ, ואיך ששמעתי את הפיצוץ ישר, כאילו, בשנייה אחת, כמויות של זהה, הברכיים שלי כאילו ננעלות, כל הגוף שלי רועד, כאילו אין מה לעשות, זהו. נחבאת. זה גם כשזה נרגע, זה לא באמת נרגע. כן. כי ברגע שכאילו האינטנסיביות משתחררת, אני כזה מתחיל לחשוב על דברים. ראית את זאת בדרך? יכלת לקרוא לה לבוא איתכם, ואז היא אולי הייתה חיה. כל התקופה האחרונה פשוט הייתה הלם מוחלט. אתה לא חווה טראומה ודי. זה כאילו טראומה ומישהו מת, וחברים שלך הולכים לצבא, וכאילו זה הולך למילואים, ואני נכנס רגע להתקף חרדה, כי שמעתי איזה משהו שנשמע כמו ירייה, ואופנוע עבר, וזה היה נשמע לי כמו אזעקה, אז הלב שלי נפל לתחתונים, וזה כאילו רק לחץ שמתווסף על לחץ, שמתווסף על לחץ, והלחץ והלחץ, ואז אתה חושב על כאילו מה יכולת לעשות אחרת, ואז אתה בוכה. שבוע וחצי הראשונים, השארתי את עצמי בכל מה שקרה. אתה יצאת מאירוע כאילו שבתכלס מי שגרם לך ללכת למקום אחר, היא נרצחה. חבר אחר שבזכותו הגעת למסיבה נרצח. מצאו אותו שרוף מחוץ מיגונית. וחבר אחר שמצאו אותו בלי רגל ובלי יד, כאילו. באנו פשוט כצאן לטבח, שפשוט באנו ישר, לקחתי אותם, כאילו ישר למוות שלהם. 3-4 ימים הראשונים פשוט לא תקשרתי. אתה יודע, אתה לא אוכל, אתה לא יושן, אתה כולך מבולבל. אתה יודע, אנחנו עדיין צעירים, כאילו, זה כאילו לוויה שנייה שלי סך הכל, שלישית, רביעית, חמישית. תוך 48 שעות הייתי ב5 לוויות. כאילו, הייתי בלוויה אחת סך הכל כל החיים שלי. מה, נכנסתם לזה? כל הכבוד. אז מישהו רוצה ככה להתחיל, לשתף? כן. אני מאמין שפשוט צריך לשמוח, כאילו. זה אנשים שהם לא מתו, הם מתו ממשהו רע, אבל באותו הלילה הם שמחו מאוד. וזה כאילו זה, פשוט לילה כוכבים בשמיים, ירקדו לנצח.
יש מישהו שעוד רוצה להוסיף, שדילגנו? אז הדבר הראשון שעלה לי זה תמונה, כאילו ככה זה היה פשוט 360, הכל היה ממש ממש שחור. כאילו פיזית הגוף כבר לא תפקד, כאילו היה חסר לנו נוזלים, לא היה מים במהלך כל ההליכה הזאת. אבל דוד נגיד מאוד מאוד תמך והרים ודאג כאילו תמיד לשמור אותי במצב שאני אמשיך כאילו ללכת. הדבר שהכי הפחיד אותי באותה סיטואציה זה שהיא הייתה איתי ביחד. דאגת לה. בטח, כן. ישר היה לי תמונה כזה של שנינו רצים בשדות, וזריחה יפה. לא יודע, ניסיתי כזה, אמנם פה זה רומנטי כזה, זה פחות היה כזה של... כמעט פסטורלי. כן, כאילו מה שלקחתי זה ששרדנו את זה ביחד, ושנינו חזרנו בשלום, והעוגן שלי, כאילו, בלי קשר, אז בכלל, אחרי חוויה כזאת, אז כאילו, מה עוד לא נוכל לעשות? הם מקבלים קצת פרופורציות. ומבט לעתיד. תן לי רגע שאתה אומר, הנה, עכשיו אני מרגיש שזה אולי מאחוריי. מאחוריי זה מילה מורכבת. אני חושב שזה יהיה איתי. אני חושב שזה משהו שיהיה איתי. לא יודע אם אני רוצה שזה יהיה מאחוריי. אבל הייתי רוצה להצליח להרגיש משוחרר ושמח לרקוד בלי שזה יקפוץ לי לראש. אתה תחזור לצלם מסיבות? כן. אנחנו נחזור. אף אחד לא יכול לעצור מאיתנו משהו שאתה אוהב ואתה רוצה לעשות את זה. אתה יודע, לא ישברו אותנו עד הסוף, כאילו, מה שנקרא. אבל כן, ייקח זמן, ברור שייקח זמן עד שנחזור לעצמנו, כן. אבל אני מאמין גם שהם היו רוצים שנמשיך לעשות את זה. כן. אם יכלתי לשאול אותם, זה מה שהם היו רוצים שנעשה גם, כן. תמיד יש לך את הזיכרונות ואת הדברים שלקחת מאותם אנשים שהיו איתך. לא משנה אם הם הלכו או לא. אז כשאתה רוקד, זה כאילו אתה רוקד איתם. כאילו, אתה רוקד בשבילהם. אז אתה בעצם מחכה למסיבת טבע הבאה שלך? כן. כאילו, אני מחכה לרקוד שם, כי כאילו... אני לא רוקד לבד.